כ"ו: לא תעשו לכם אלילים, ופסל ומצבה לא תקימו לכם, ואבן משכית לא תיתנו בארצכם להשתחוות עליה, כי אני אדוני אלוהיכם. את שבתותי תשמורו, ומקדשי תיראו, אני אדוני. פרשת בחוקותי, ספר ויקרא, פרק כ"ו, פסוק ג'. אם בחוקותי תלכו, ואת מצוותי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והשיג לכם דיש את בציר, ובציר ישיג את זרע, ואכלתם לחמכם לשובע, וישבתם לבטח בארצכם. ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור בארצכם. ורדפתם את אויביכם, ונפלו לפניכם לחרב. ורדפו מכם 50,000, ומאה מכם רבבה ירדופו, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. ופניתי עליכם, והפריתי אתכם, והרביתי אתכם, והקימותי את בריתי איתכם. ואכלתם ישן נושן, וישן מפני חדש תוציאו. ונתתי משכני בתוככם, ולא תגעל נפשי אתכם, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, מיות להם עבדים, ואשבור מוטות עוליכם, ואולך אתכם קוממיות. ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, ואם בחוקותי תמאסו, ואם את משפטי תגעל נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותי, להפריכם את בריתי, אף אני אעשה זאת לכם, והפקדתי עליכם בהלה את השחפת ואת הקדחת, מחלות עיניים ומדיבות נפש, וזרעתם לריק זרעכם, ואכלוהו אויביכם. ונתתי פני בכם, וניגפתם לפני אויביכם, ורדו בכם שונאיכם, ונסתם ואין רודף אתכם. ואם עד אלה לא תשמעו לי, ויספתי ליסרה אתכם, שבע על חטותיכם, ושברתי את גאון עוזיכם, ונתתי את שמיכם כברזל, ואת ארציכם כנחושה, ותם לריק כוחכם, ולא תיתן ארציכם את יבולה, ועץ הארץ לא ייתן פריו. ואם תלכו עמי קרי, ולא תבואו לשמוע לי, ויספתי עליכם מכה שבע כחטותיכם, והשלחתי בכם את חיית השדה, ושיקלה אתכם, והכריתה את בהמתכם, והמעיתה אתכם, ונשמו דרככם. ואם באלה לא תבשרו לי, והלכתם עמי קרי, והלכתי אף אני עמכם בקרי, והכיתי אתכם גם אני שבע על חטותיכם. והבאתי עליכם חרב נוקמת נקם ברית, ונאספתם אל עריכם, ושלחתי דבר בתוככם, וניתתם ביד אויב. בשברי לכם מטה לחם, ואפו 10 נשים לחמכם בתנור אחד, והשיבו לחמכם במשקל, ואכלתם ולא תשבעו. ואם בזאת לא תשמעו לי, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי, ויסרתי אתכם אף אני שבע על חטותיכם, ואכלתם בשר בניכם ובשר בנותיכם תאכלו, והשמתי את במותיכם, והכרתתי את חמניכם, ונתתי את פגריכם על פגרי גלוליכם, וגעלה נפשי אתכם, ונתתי את עריכם חורבה, והשימותי את מקדשיכם, ולא אריח בריח ניחוחכם. והשימותי אני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה, ואתכם אזרי וגויים, והריקותי אחריכם חרב, והייתה ארציכם שממה, ועריכם יהיו חורבה.
אז תרצה הארץ את שבתותיה כל ימי השמה, ואתם בארץ אויביכם, אז תשבת הארץ והרצת את שבתותיה. כל ימי השמה תשבות את אשר לא שבתה בשבתותיכם בשבתכם עליה, והנשארים בכם, והבאתי מורך בלבבם בארצות אויביהם, ורדף אותם כל עלי נידף, ונשאו מנוסת חרב, ונפלו ואין רודף, וחשלו איש באחיו, כמפני חרב ורודף עין, ולא תהיה לכם תקומה לפני אויביכם. ועבדתם בגויים, ואכלה אתכם ארץ אויביכם, והנשארים בכם ימקו בעוונם, בארצות אויביכם, ואף בעוונות אבותם, איתם ימקו. והתבדו את עוונם ואת עוון אבותם במעלם אשר מעלו בי, ואף אשר הלכו עמי בקרי. אף אני אלך עמם בקרי, והבאתי אותם בארץ אויביהם, או אז יכנע לבבם הערל, ואז ירצו את עוונם. וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם אזכור, והארץ אזכור. והארץ תעזב מהם, ותירץ את שבתותיה, בה שמע מהם, והם ירצו את עוונם, יען ויען, במשפטי מאסו, ואת חוקותי געלה נפשם. ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים, ולא געלתים לחלותם, להפר בריתי איתם, כי אני אדוני אלוהיהם. וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים, אני אדוני. אלה החוקים והמשפטים והתורות אשר נתן אדוני בינו ובין בני ישראל בהר סיני ביד משה.